ג' אלפים תת"י"ד, 54 שנים לספירת הנוצרים, התמנה ברומא הקיסר הצעיר ביותר ולימים אף המטורף והאכזר ביותר, נירון קיסר. בן 17 שנים היה במולכו. 5 שנים התנהלה האימפריה הרומית בהצלחה תחת שלטונו, אך תאוות השלטון והנאות החיים גרמו לרציחות פוליטיות רבות, בהן אף אמו אגרופינה. בשנת 66 מתה אשתו האהובה פופאה. הלווייתה המלכותית לא תשכח. העשן והריחות מילאו את הרחובות. לא, זה לא היה הריח הרגיל של הלוויה. את גופה לא שרפו, אלא חנתו כמיטב המסורת המצרית. נירון ציווה לרוקן את כל מחסני הלבונה ברומא ולהקטירה במהלך הלווייתה. ענן עשן ואיתו ריחה הנעים של הלבונה התפשט בכל הארץ. הלבונה אזלה מן הארץ. באותה שנה החל ביהודה המרד הגדול. נירון שלח את אספסיאנוס ובנו טיטוס לדכא את המרד. Meanwhile, the Roman pincer began to tighten. Vespasian brought his troops down from the north, and Titus began the long march up from Egypt. A quarter of the entire Roman army was now converging on Galilee. It's time to show these Jews what happens if you violate the peace of Rome. Placidus, you know what to do? Break them. Tens of thousands of Jews were killed or tortured in Vespasian's campaign of terror. Many more were sold into slavery. But still the Jewish resistance would not break. Town after town fell to the Romans as Titus and Vespasian continued their terror tactics over the next 2 years. But they didn't work. They only succeeded in driving the rebel groups of zealots, guerrillas and militia back towards Jerusalem, ready for one final stand. כנראה זה הרומאים, הם כבר הגיעו לירושלים. חייבים להסתתר! תסתכלו, רגע, יש פה משהו. עצרו, אל תיגעו. תסוקה! תיגע לאבא ואמא! בנה, מה את עושה? יש פה מילים בעברית, צריך להביא את זה לאבא ואמא, מהר. לכבוד אחינו היהודים שארית הפלטה בארץ הקודש. עבדים משלו בנו פורק עד מאדם. מאז חיסל נירון קיסר את מחסני הלבונה בעולם, נותרה בידינו כמות מועטה בלבד של לבונה, והיא הולכת ומתמעטת. כל הדרכים בחזקת סכנה. הממונים על אוצרות השמן והלבונה אינם יכולים לשלוח שלוחים ולהביא את הלבונה כמקדם. אוי נא לנו אם נותיר את מזבח הקטורת שמם, איך נישא עינינו אם יעמוד שולחן לחם הפנים בלא בזכרי הלבונה? קוראים אנו לכם אחינו היהודים, בכל אתר ואתר. שימו נפשכם בכפיכם למען עבודת הקודש. חזק ונתחזק בעד עמנו ובעד ערי אלוקינו, והשם יעשה הטוב בעיניו. למה זה כל כך חשוב לבית המקדש? הלבונה זה חלק מסמני הקטורת. הקטורת מקטירים כל יום, 365 ימים בשנה, בבוקר ובערב. ענן הקטורת היה עולה ומעלה עשן. את יודעת איזה סיפורים יש על הקטורת? מספרים שהעיזים שביריחו מתעטשות מהריח החזק הזה של הקטורת, ואנשים בירושלים לא צריכות להתבשם מהריח של הקטורת. ויש רק משפחה אחת שיודעת איך מכינים את זה כמו שצריך. אולי שמעת על משפחת בית אבטינס? כן. אז בואי אני אקריא לך קצת מפיתום הקטורת שאנחנו קוראים כל יום. תנו רבנן, פיתום הקטורת כיצד? 368 מנים היו בה, 365 כמניין ימות חמה, מנה בכל יום מחציתו בבוקר ומחציתו בערב. ו3 מנים יתרים שמהם מכניס כהן גדול ונוטל מהם מלוך אופניו ביום הכיפורים. היי, אני נולדתי ביום כיפור.
ומחזירה למכתשת בערב יום הכיפורים, נכון מאוד, כדי לקיים צדקה מן הדקה. ו11 סמנים היו בה, ואלוהן הצורי, והציפורן, והחלבנה, והלבונה. זהו, החלטתי, אני יוצאת למשימה הזאת. אני יוצאת להשיג את הלבונה. המשימה הזאת בדיוק בשבילי. טוב, תיק יש, כובע יש, חטיפים יש. תודה רבה. אפשר לצאת לדרך. מעולה. רגע אחד. הכי חשוב, לאיפה אני בכלל יוצאת? איפה אני יכולה להשיג לבונה? טוב, בטח מבשר ידע. מבשר! בוא רגע. כן. טוב, תשמע, מבשר. אני צריכה את העזרה שלך, אבל זה סוד, אז תבטיח לי שאתה לא מגלה. בסדר. החלטתי לצאת למסע להביא את הלבונה, אבל אני יודעת איפה יש לבונה, איפה אני יכולה להשיג לבונה. וואו, לבונה, איזה מסע חשוב ומסוכן את הולכת. טוב, טיפ ראשון לפני שאת יוצאת לדרך. תמיד מתחילים מהתנ"ך. טוב, אפשר את התנ"ך בבקשה? מישעיהו כתוב, שפעת גמלים תחסך, בכרי מדיין ואיפה, כולם משבע יבואו, זהב ולבונה יישאו, ותהילות אדוני יבשרו. וגם מירמיהו כתוב, למה זה לי לבונה משבע תבוא? כלומר, אנחנו רואים שהלבונה מגיעה משבע. שיהיה בהצלחה במסע. תודה. יופי. עכשיו צריך לחפש את שבע. קלות, נחפש באטלס. לבונה, מה את עושה? מחפשת את ארץ שבע באטלס. אולי תחפשו בסוף הספר ברשימה. אין פה שבע, מה נעשה? אולי האטלס הזה ישן מדי, הוא דווקא נראה די חדש. בטוח יש ארץ כזאת, ושם הגיעה מלכת תשובה לשלמה המלך. טוב, בוא נשאל את תמה, היא בטח תדע. תמה! תמה, בבקשה תעזרי לי לחפש את ארץ שבע במפה, אני לא מוצאת. הלו? מה הקשר בין אטלס חדש לשבא? שבא הייתה פעם ממלכה מפוארת וחשובה, היום היא כבר לא קיימת. את צריכה לחפש באיזה מפות ישנות או משהו כזה. נראה לי לאבא יש אחת, חכה, אני אחפש לך. תראי, מצאתי פה אחת, די זה, תראי, זוהי שבא, וזוהי דרך הבשמים. היא מתחילה מחצי העיירה ועוברת דרך שבא, ישראל, עד לאירופה. היא משמשת להעברת תבלינים, תכשיטים, משי, אבנים יקרות ובעיקר בשמים, כמו מור ולבונה. ולכן היא גם נקראת ככה. مرحبا يا سيدي، كيف حالك؟ بدي من فضلك جمل قوي سريع. موجود عندي والحمد لله كويس تمام 100%. كم يكلف؟ تقريبا 20,000. بدي أوصل إلى بلد يسموها شبا. تركبي عليه وتظلكي ماشية في هالصحراء بتصلي وين بدك. تعرف هذا الطريق؟ بعرف الطريق؟ الجبل بدلك على الطريق لحاله بدلك. ما في عندي وقت، أنا مستعجل. اركبي عليه ومع السلامة. واي إذا كيف أنا نصعد لشبا. واي إذا خوم، إذا خوم. ما في مية، الدنيا حم. ايش نسوي؟ هذه الصحراء ما نقدر، هذه مية ما في مية هاي في الصحراء، حم الدنيا. هذه عيشتنا يا البدو. من فضلك وقف لي هون. מה זה? איפה אני? מה זה המדבר הזה? מה, פה אני אמורה למצוא לבונה? מה זה הדבר הזה? מה, איפה אני? סליחה, אדוני, סליחה, רגע. שלום, על מה רעננה? שלום, אני באתי מרחוק, מדרך ארוכה, מארץ ישראל, בשביל לחפש לבונה. עכשיו, אם אתה יודע, עכשיו בארץ ישראל נגמרו כמעט כל המחסנים של הלבונה, ואנחנו צריכים המון לבונה לבית המקדש, לקטורת, לשולחן לחם הפנים.
ואתה יודע, קוראים לי לבונה, וכשהעבר רצו... כן. את לבונה? וכשרצו מתנדבים להשיג את הלבונה, ישר הרגשתי שכדאי שאני אצא למשימה הזאת. כל הכבוד, בחורה אמיצה. רוצה לראות את הלבונה? השנייה? כן. בואי אני אכיר אותה. לבונה, תכירי את לבונה. לבונה, תכירי את לבונה. זה העץ לבונת הקטורת, בוסבליה סקרה. הלבונה החשובה מכולם, הלבונה הקדושה. לבונה, את רוצה לראות איך יוצא השרף של הלבונה? כן. אני הולך כאן לקצוע את הגזע בצורה עדינה. ושימי לב, לאט לאט מתחילות לבצע כאן טיפות לבנות. כן. ייקח לו בין שבוע ל10 ימים עד שהוא יסיים לצאת ולהתייבש, אבל הטיפות הלבנות האלה נקראות דמעות, וזה השרף של הלבונה. וואו. אני יכול להראות לך גם דמעות יבשות יותר שנמצאות על... הנה, כאן למשל. רואים? אפשר להוציא את זה? כן, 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 לגמרי. שלך. תודה. זו דמעה של לבונה. אוקיי, בוא נחתוך עכשיו את העץ, את השרף. הנה, הנה. יופי. בוא ניקח קופסה. בוא נאסוף את הדמעות השקופות. יופי, יהיה לי מה להביא לכהן הגדול. וואו. שלום כבוד הכהן הגדול. שלום לך ביתי. מדוע פניך רעים היום? הלא שמעת ביתי, כי חסרה לבונה לקטורת. ומה נעשה ביום הכיפורים הבא עלינו לשלום? ומדוע לא יראו פניי, אשר המקדש בו עבדו אבותיי ואבות אבותיי? תחסר עבודתו? זה הדבר אשר רציתי לבשר לך. אני אולי בסך הכל ילדה קטנה, אך שמי לבונה, וכששמעתי את הכרוז, יצאתי ללא נודע. ועתה, הנה הבאתי את הלבונה. ברוכה את להשם ביתי, היטבת חסדך, אחרון מן הראשון. יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אלייך וחונק, יישא אדוני פניו אלייך וישם לך שלום. לאות תודה הזמין הכהן הגדול את לבונה להשתתף בהכנת הקטורת. ההתרגשות הייתה גדולה. מפני שהכל יפה לבשר. הדק היטב היטב הדק, הדק היטב היטב הדק, הדק היטב היטב הדק.